התחילו לדון אותי. אנחנו נראה לך ואתה תגיד, ירד מסך גדול והראו לי את כל החיים שלי באותו רגע בשנייה אחת. אתה מודה? זה החיים שלך? אמרתי כן. אתה מוכן לדין? אמרתי כן. ואז נגזר הדין. אמרו לי גזר הדין גיהנם. ואז הגיעו שני מלאכים שחורים מפחידים שעומד לימינם. מלאך מאוד מאוד גבוה, מלא עיניים, ונתן להם פקודה לקחת אותי לגיהנם. והתחילו להוביל אותי לגיהנם, ואני צועק, צורח, מתחנן, ואני מתחיל להרגיש חום מאוד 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 גדול, והגוף שלי מתחיל לשרוף. כעבור כמה צעדים, נשמע צעקה גדולה בשמיים, מפסיקים על המלאכים להוביל אותי לשם, ניתנת הוראה להחזיר אותי לבית דין. ואני עומד עם ראש כפוף למטה, מתבייש. הגיע מכאן איזשהו מלאך קטן, וביקש רשות לעלות לכף המאזניים. אותו אחד מלא בעיניים צעק, אמר, מה פתאום? היה גזר דין, מה פתאום? אין דבר כזה. ואז האור הזה כעס, אמר, שקט. אני כאן מחליט, עלה לכף המאזניים. והמלאך הקטן הזה עלה לכף המאזניים ואיזן כף המאזניים. והוא שאל אותו, מי אתה? הוא אמר, אני מצווה. איזו מצווה אתה? הוא אמר, אני מצוות כיבוד הורים. הוא אמר, אני רוצה שתחזירו את הסרט אחורה, בחזרה. אני אגיד לכם איפה אני נמצא. והחזירו את הסרט, ואחרי מיליונית של שניה הוא אמר, לעצור כאן. ושם אני רואה אותי בגיל 6, ואמא שלי שולחת אותי למכולת לקנות לחם וחלב, יום שישי בצהריים, אמא במרפסת, ואני חוצה את הכביש. ומקומית מגיעה, ומנפעות לי 30 מטר, ואני עף ואני נוחת על הראש. בתוך כמה דקות מגיע אמבולנס, מעלים אותי לשם, עושים לי החייאה, אחרי 10 דקות מצליחים להחזיר אותי ולייצב את המצב. אומר, מה הדין הזה? דין עוולה. איפה שכר של כיבוד הורים? צועק אותו מלאך. תראו איזה מסירות נפש. פתאום כל הפנים, כל הדיינים נהיו מעופלים. היה שם הרב עובדיה יוסף, היה שם הרב כדורי, הרבי מלובביץ' ישב שם, הרב מרדכי אליהו, שהיו שם גדולי העולם. האור אמר שאני יכול לחזור למטה, אבל הם לא יעזרו לי לחזור. אם אני מצליח לחזור, אני אצליח לחזור לבד. ובאותו רגע נזרקתי ומצאתי את עצמי בשדה. אני מהלך בשדה הזה, ואני רואה באופק בית קטן, מואר. ואני מתקרב לבית הזה, וכמה שאני מתקרב אני רואה שזה בית כנסת בממדים אדירים. ואני נכנס לשם. ואני רואה המון נשמות עטופות בטלית. וכשאני נכנס, הם צועקים, זוזו הצידה, הוא לא משלנו, הוא מהחיים, הוא לא מכאן, הוא לא שייך אלינו. ובסוף בית הכנסת עומד שם רב עם הגב אליי, אומר לי שלום עליכם. ואנחנו יוצאים מדלתות בית הכנסת, ובית הכנסת נסגרת ורק אני איתו לבד. אנחנו מתחילים ללכת, והוא תופס לי את היד ומנטף לי את היד, ושואל אותי, מה שלום אבא? מה שלום אמא? אתה מקפיד במצוות כיבוד הורים? תקפיד במצוות כיבוד הורים. כשתחזור למטה תגיד לכולם שמצוות כיבוד הורים זו מצווה שבין אדם לחברו הכי גדולה שיש בתורה. צריך להקפיד בה מאוד. מי שלא עושה כיבוד הורים, כאילו שהוא מזלזל בקדוש ברוך הוא. תקפיד במצווה הזאת מאוד. ואנחנו הולכים, אנחנו מגיעים לשער כזה קטן ונמוך, ופתאום מגיעות המון נשמות. והשער נפתח, והן באות אליו, והוא מברך אותם. ואני רוצה להיכנס בשער, והוא עוצר אותי. הוא אומר לי, אתה לא יכול להיכנס. אמרתי לו, למה? הוא אומר, זה השער של עולם הנשמות. מכאן הן יורדות, הן מתעברות בגוף של האישה. אתה כבר שם, אתה לא יכול לצאת מהשער הזה עכשיו. אני רוצה לתת לך כמה מתנות. אמרתי לו, בבקשה, אני מאוד רוצה לחזור. תעזור לי. אמר לי שאני נותן לך את הכוח של ספר תהילים. הוא אמר לי, על הצער של הנשמות, כנגד זה, יש לי 6 מיליון נשמות שיהיו קשורות בי. צריך לעזור להם בדרך תשובה. איך אני אגיע ל6 מיליון נשמות? הוא אמר, שזה יגיע אתה תדע. אמר שהוא יעזור לי. אמרתי לו, הרב, יכול להגיד לי מי אתה? ואז הוא אמר לי, אני הבעל שם טוב. הוא הניח את היד שלו על הראש שלי וירדתי לתוך הגוף בחזרה. התחלתי לפגוש אנשים, לא מכיר אותם. פונים אליי ברחוב, תעזור לי, יש לי בעיה בשלום בית, יש לי בעיה פה, אני לא מכיר אותם, אני לא פסיכולוג. מי אני? אני פותח את הספר תהילים ואני רואה שם דברים, אני רואה אותיות שזזות, עונים לי תשובות, מה נגיד להם? מאותו יום של המוות קליני הזה, התחלתי לראות חזיונות, התחלתי לראות דברים, המון מסערים שמגיעים אליי. לילה אחד קמתי, פתחתי את החלון ועפתי אחורה מהפחד, אני רואה את השמיים פתוחים, אני רואה צבאות של מלאכים, נהרות של דם, המון הרוגים, ואני שואל מה זה? ואני רואה מלאך עומד מהפינה הזו עם חרבות, ואומרים לו, אתה נמצא במלחמת גוג ומגוג. ככה זה? אמרו לי, ככה זה, אם לא יהיה תשובה בישראל. לילה אחד אני ישן, ואני רואה את עצמי נמצא ברחוב. כל העולם משתנה, זה לא העולם שאני מכיר. השמיים בצבע אחר. יש דמות שמה, למעלה בשמיים בצד ימין, דמות משיש, ופתאום יורד מהשמיים איש אחד, ואני שואל אותו, מי אתה? הוא אומר, אני משיח בן דוד, ושמים לו כתר על הראש, ומתחילים להוליך אותו, תהלוכה של אנשים, לכיוון ירושלים, וכולנו עולים למעלה, ויש שמחה מאוד גדולה.
בתחילת שבוע ראיתי שיש רעש מאוד גדול בשמיים, על גזירה מאוד קשה, מאוד גדולה על עם ישראל. ושם ראיתי גדולי עולם שעומדים ומתפללים בשביל לבטל את הגזירה. ראיתי שם את רב שמעון בר יוחאי עומד שם ומתפלל, בעל שם טוב, הם עומדים עם כל צדיקים, עם מחלות של צדיקים להתפלל. התפילה לא הצליחה להתקבל. הגיע רחל אימנו, ואמרה לו, ריבונו של עולם, זה הילדים שלי, והתחילה לבכות. ואז יצא הקול ואמר שהגזירה הומתקה. ירד גשם חצות לילה, מתי שראיתי את זה. ואמרו לי שהגשם הזה זה הדמעות שלה, של רחל אימנו. יום לפני 9 באב, ראיתי 4 מלאכים שעובדים בקצוות תבל ומחזיקים את העולם עם חרבות. והם צועקים שהגיע הזמן, הגיע הזמן להיגאל. שאלתי אותם, אם הזמן היא במלחמה, אמרו לי שלא מחייב, אפשר בתשובה. אבל זה הזמן, וצריכים עכשיו להיגאל. ראיתי שתופרים שם בשמיים ציצית, בגד כזה ארוך, מלא מלא בדם. מלבישים אותו על משיח, הקדוש ברוך הוא איתו ביחד. והוא אומר לו שעכשיו רוצים להתנקם בכל ההרוגים של עם ישראל שנהרגו. הנשמה שלו, של המשיח, עכשיו שם בשמיים, צריכה להתחבר עם הנשמה של המשיח כאן, פה בארץ, שהוא נמצא כאן איתנו, ובאותו רגע שהנשמות יתאחדו, משיח בן דוד יתגלה לעיני כל העולם, ומיד הגאולה. הוא מקבל הוראות, הוא פועל, הוא כבר יודע שהוא משיח בן דוד, הוא לא יכול להתגלות, כי הנשמה עדיין לא התחברה, כל רגע זה אמור לקרות. שהתחלתי להיות מחובר לרב דן מחבר, הוא אמר לי שהוא יודע מה קורה איתי, הוא מלווה אותי. הוא אמר לי שיום מן הימים אני אפגוש רב גדול, והמפגש הזה בינינו יעשה הרבה רושם. זה יהיה דרך תיקון, דרך תשובה, זה לא יבוא בקלות. הוא רמז לי כל הזמן שיש חלק בגאולה בדבר הזה. יש דבר מאוד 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 קשה שמעכב את הגאולה, ליצור את משיח בן דוד ולהתגלות, ומפיל הרבה חללים, וזה הצניעות. כל אישה שהולכת בצורה שהיא לא צנועה, נגיד זה ההלכה, מפילה חללים. השפעת המשפחה זה דבר מאוד מאוד מסוכן. צריך להיזהר בזה יותר מאשר נזהרים מאש. הראו לי שם אישה שלא שומרת על טהרה, ובאה בייחוד אותה נשמה שהיא יורדת בגוף, נשמה מקוללת. ראיתי אישה שסחבו אותה לגיהנום עם השערות ראשה. שאלתי למה? אמרו לי, הייתה מוכרת פאות. מה הדין שלה? תשובת המשכן. לשכנע אנשים שילכו עם מטפחות ראש, עם כיסוי ראש, והיא קיבלה על עצמה תשובה, והסכימו לה לחזור לעולם הזה. ראיתי את הדבר מפחיד. אדם שפגם הברית שם, כשהוא מת, אז מלווים אותו ונפרעים ממנו אחר כך. כל אותם טיפות, הוא פגם. כל אחד לפי הגבול שלו. ומייסרים אותו ומכים אותו. אותו נפטר נמצא במקום חשוך, ושם כל אותם טיפות שהוא פגם, מייסרים אותו לסורי מוות. ודורשים לו כל הזמן. אוכל. וזה הדין שלו. צריך לחזור בתשובה ולהאמין בהשם באמונה שלמה ותמימה. בלי תנאים ובלי שאלות. ראיתי אור גדול, ובתודעה אנחנו יודעים שזה הקדוש ברוך הוא. מהעבר השני של ההר עומד מלאך המוות, וכל בני ישראל עוברים כמו צאן. ומה שעושה הקדוש ברוך הוא, לוקח אותו ומשמיד אותו. והוא מראה לעם ישראל שלא יהיה כלום. אנשים עוד יצעקו על קושי בפרנסה, שלום בית, הרבה איסורים. כל זה בא מחסרון באמונה. אין עוד מלבדו. אהבת השם, אמונה בהשם. זה דבר שאנחנו צריכים להגיע אליו. בדור הזה אין תינוקות בה. כולם יודעים הכל, התורה נתונה לכולם, יש אחד שבוחר לא לדעת. יש כאלה שהנשמה שלהם עטופה בקליפות, להסית רעך, טוב להם שם. הם בוחרים ברצונם להיות שם. לעתים הקדוש ברוך הוא נותן להם זיק של התעוררות, הם לוקחים את זה, מתחזקים. ויש כאלה שלא משתמשים בזה. זו התקופה, זה הזמן. משיח בן דוד, כשיגיע ויתגלה, הוא מסתכל לאנשים בפנים ואומר להם את החטאים. אנשים ימותו מהבושה של החטאים. ראיתי שמשיח בן דוד מריח אנשים מרחוק, יש לו כוח הריח, הוא לא מסוגל להיות ליד אנשים שקר ומרמה. וכל מי שירים יד נגד תורת ישראל, נגד תלמידי חכמים, נגד בחורי ישיבות, אין לו חלק לעולם הבא, הוא לא יזכה להיות בעתיד לבוא. הראו לי שם חיזיון מאוד קשה. הראו לי שהקדוש ברוך הוא לוקח מפתחות בכבודו בעצמו וזורק אותם, והסמך מהם תופס את המפתחות והוא שואל אותו מה זה. הוא אומר לו, זה מפתחות העולם. תעשה בעולם מה שאתה רוצה. תעשה את כל הניסיונות שאתה רוצה. הכל מסור לך. חוץ מלגוע בעם ישראל. הם לא שלך. אני מגן עליהם. תהפוך את כל העולם. תעשה את כל הניסיונות. תוציא בחורות הרחובות. אני מנסה עכשיו את בניי. אני צורף אותם. זה הזמן של הגאולה. זה מה שהוא עושה. אנשים טיפשים לא מבינים. חושבים ליהנות, לבלות. יש מחר. לקום בחרתיים, מתכננים את עוד שבועיים. אין מה לתכנן. הוא סובל. משיח בן דוד. הוא סובל את כל העוונות של עם ישראל על עצמו. הוא פצוע, חבול. כל רגע הוא יתגלה. כל שנייה. אנחנו מעכבים אותו.
לעומת זאת, כשהוא יתגלה, הוא יראה בן אדם פשוט ברחוב, עם כיפה ופאה, הוא ירקוד וישמח איתו. והוא יגיד לו, איך אתה בדור כזה, עלוב ורקוב, הלכת כמו בן של מלך עם כיפה בלי להתבייש ועם פאות. איך יש לך זקן בדור שכזה? אשריך ואשרי יולדתך.